לכולם, אנחנו כולנו מתרגשים כאן בשלישי ישראלי. אנחנו נמצאים בבברלי הילס, ולא טעיתם, אני נמצאת ליד שלמה גרוניך. ערב טוב. ערב טוב. איך הייתה הטיסה לכאן? אני כבר לא זוכר, כאילו זה היה לפני שבוע. אני לא אוהב לטוס, אבל עבר בסדר, כי לקחתי כדור שהרדים אותי ואני בסדר. עכשיו, תוך כדי שיחה איתך, אני נזכרת שנפגשנו על סט שאתה שיחקת בסדרת טלוויזיה, וביום שאני הייתי גם על הסט איתך, היית לובש חלוק מגבת, ובתוך ג'קוזי, אהבה מעבר לפינה, הוא אחת מהטלנובלות הישראליות האלה. משהו עם גלית גוטמן, כן, כן, זוכר. אז מאז עברו הרבה שנים, ועכשיו אתה כאן איתנו. אני חייבת להגיד לך, להחמיא לך, שהגיעו לכאן הרבה אמנים, וההתרגשות ממך היא קצת שונה, אז איך אתה מרגיש לגבי זה? מאוד מאוד שמח, ואני מרגיש שזה באמת מתנה גדולה איך שמקבלים אותי פה. בהופעות שעשיתי כבר עד היום, אני שבוע פה כבר, הופעתי בניו ג'רזי, ניו יורק, סן פרנסיסקו, אתמול הייתה לי כיתת אומן פה, והיום ההופעה, ועד היום זה הלך פשוט מצוין, ואני מקבל המון אהבה, אבל יש לי גם הרבה להחזיר. יהיה קשה. אתה יודע שמראיין יושב פה, אז מי שצופה בבית אומר, נו, למה את לא שואלת אותו על זה או זה? הייתה לך קריירה נהדרת. הצופים שלך כאן הם ילידי שנות ה-80, שנות ה-70, והם המעריצים גדולים שלך מזה או זה. תספר על הזיכרונות שלך מזה או זה. נורא אהבתי את הג'וב הזה שהיה לי בתוכנית הזאת, להמציא מעכשיו למחר שיר, כי בשבוע הבא הוא כבר צריך לעלות לשידור, כל שבוע שיר. ואני נורא אהב את האתגר הזה, את הדדליין הזה. אני טוב בזה, אני כותב מהר, ואני מאוד תיאטרלי, וזה היה משהו שמאוד מאוד אהבתי לעשות, במיוחד עם החבר'ה היצירתיים והמצחיקים כמו מוני, גידי, ברבא, דובלה. היה כיף. הגדולים. פגשתי את ברבא באופן שיקן, ואתה יודע, כשהוא הגיע לסרט Not Foot, כן, אז גם דיברתי איתו על זה או זה, וזה היה כיף, למרות שהוא היה מועמד לאוסקר באותו ערב, אבל זה או זה השתרבב לשיחה איכשהו. אז איזה שיר תתחיל היום? אני מתחיל בקטע שנקרא רימון, שהוא קטע כזה שמעיד על כל מיני מקורות השראה שלי למוזיקה שלי. זהו, ואחר כך משם זה יזרום לשירים שאתם מכירים. שתי שאלות קצת קשות ואישיות, שאני שואלת את כולם ואז עושים קולאז' מזה. מה הדבר הכי טוב שקרה לך בחיים? לידת בנותיי. ומה החלום שלך? להמשיך לעסוק במוזיקה וליהנות עד סוף ימיי. אני רוצה לאחל לך בהצלחה. השנים לא ניכרות עליך, חבר'ה, השנים לא ניכרות עליו, זה HD קמרה, ואתה נראה נפלא. תודה. אנחנו נשב בשורה הראשונה, מעריצים, רוצים להקשיב לך. לילה טוב, תודה רבה. טוב, תודה רבה, תודה רבה. טפטפים בוואטס נו אליי, חדשות הבידור והאקטואליה של לוס אנג'לס.